באתם לפה? יופי. כולן ורודות. היי. בוקר טוב. בוקר טוב. רדי, איזה מבסוטה את הבוקר. אבל אני נורא חלשה. את חלשה? נורא. קושי עומדת על הרגליים. אכלתי. היי, שלום, בוקר טוב. היי. בוקר טוב. מה העניינים? נורא נחמד לנו. יש לכם מזל חדי גדול גדול שאתם ככה בלבד. איך ישנת הלילה? בשושני. הנה, אפשר לקרוא לסבא. סבא. סבא יושב פה בברוכה הגדולה. מה איתי? אתם ממש... מצאת המקום 10. כן? 10. בוקר טוב. נכון. בוקר טוב, שמולי. היי. איך את היום? הלכנו ברגל. זה קרוב, נכון? מה? זה קרוב. אתם באים עכשיו מהאוכל? כן? כן, לקחה טוב, אני הולך להביא ישבנו. מגבות. מסתבר שכתוב לו פה צ'יילד, יש לי פה צ'יילד. מה? אז יש 3 מגבות. כתוב לך 2 adults ו1 child. יש 3 מגבות. רוצים לקרוא אפשר להביא לך גם תלוש? כן?